פעילים ופעילות וסוערים וסוערות, אתם יושבים אחורה, אתם בחזית. אז ברוכים הבאים, באמת. נעשה סבב קצר, ואז כבוד להיות באירוע לפני כחודש, ושם באמת גם התוודעתי לחלק מאוד מכם, אבל גם בעיקר לפעילויות הרבות. אני חושבת ששב"ס צריך להיות חלק בלתי נפרד מארגון איפה כדי לעשות יותר וכדי להיות משמעותיים, אני מדבר על זה. הדברים מרגשים וחמים מאוד, וזה בעצם מעיד, כמו שגם עכשיו היא אמרה, על ההוקרה ההדדית ועל השותפות שיש בינינו. אנחנו בעצם כאן היום כי החלטנו שאת ישיבות הנשיאות אנחנו נערוך במחוזות המשטרה ובשב"ס, שהמטרה העיקרית היא בעצם לחזק את הקשר בין נשיאות איפה, בין יושבי ראשי הסניפים, לבין פיקוד המשטרה. כאן בשב"ס בעצם הקשר הוא חזק יותר מפני שסגן הנשיא הוא גם נשיא קרנות הסוהרים. גל הייתה עד לאחרונה סגנית הנשיא של ליטא העולמי. לפני שנים גם אני הייתי סגן הנשיא של ליטא העולמי. ואנחנו עכשיו עוד מעט יהיו בחירות, והמזכ"ל ישראל ערן הולך להתמודד גם על תפקיד הנשיא העולמי, ואנחנו מקווים שהוא יצליח. לכם הרבה לעשות. אני מודה לכם מאוד שכולכם באתם לפה, התמניתם, התרגשתם להגיע לפה. אמרו לו יפה על הפער שהאדון נציג, אני לא ידעתי, מעולם לא שמענו, לא שתפו אותנו. ועכשיו, אנחנו חלק מכם. למעשה כל הגמלאים, אין פה שב"ס, משטרה, מג"ב. כל הגמלאים זה גמלאים, מטופלים, כמו כל גמלאי. יום ראשון, אנחנו נופשים בכפר הנפש, ראש הנקרא למשפחות דתיות, עם ברכה נפרדת, מאוכל, גלעד, כל הדברים האלה. והשאלה אם לא כדאי גם כן שבפעילות יזומה של הרבנות של השבת, כי הם בכל זאת נמצאים מול הסוהרים, שגם ייתנו חלק בעניין הזה של הפעילות היזומה.